עם ישראל היקרים, שמי שמעון אלבז. אובחנתי כחולה קורונה לפני שבוע וקצת. אני ולאחר מכן אשתי ולאחר מכן הבן אובחנו כחיוביים, ומטבע הדברים נכנסנו לדאגות איך נעשה את החג, מי יקנה לנו, כל פעם לבקש ממישהו לקנות, להביא. אבל בכל אופן, עם ישראל, עם של חסד, באו ועזרו והביאו לנו את כל, כמעט כל מה שהיינו צריכים. יום שלישי בצהריים, אני רואה שני חיילים עולים במדרגות של הבית עם ארגזים בידיים. אני אומר להם, לאן זה? אמרו לי, זה לך. אמרתי לו, איך אתה יודע שזה לי? זה לך. רצים, אומרים לי, חכה, יש עוד. רצים ומביאים עוד נגלה ועוד נגלה. שני בחורים צעירים, עם מדים קדושים, עם ישראל המתוקים. מחמם את הלב, אין לי מילים. תראו איזה שפע הם הביאו פה. ממש, כאילו שילמתי אלפי שקלים על משלוח כזה לבית. אף אחד לא יכול לקרוא בינינו. לא תקשורת מזויפת, ולא אנשים ששונאים ורוצים ללבות שנאה. אנחנו עם אחד. חג שמח לכולם.